מה הלו"ז היום? משחקים עם הצוות הוואי ובידור, ואז כשהם הולכים לישון, מתחילות שיחות זום. זה הבית שלך או שזה הגן? לא, זה... נכון, הנה מה, את מבינה מה זה? יאו. קלטת? מה, לא נסעת לגן? הוא בהמשך. קלטת אבל, הבאתי אותך נשאר הבית. יאו. זה פשוט היה עכשיו. זה קלאסי. אני הכי אתבייש בעולם אם אתם תכניסו את זה לכתבה. ואני יודעת שזה חומר טוב. בזמן שצווים חדשים נשלחים כל יום, לפי סקר חדש של פורום נשות המילואימניקים שנערך עבור מרכז פרס, עולה תמונת מצב מאוד מדאיגה על המחיר שמשלמים אנשי המילואים ומשפחותיהם בהיבט הכלכלי מאז שהתחילה המלחמה. יותר משנה וחצי מאז תחילת מלחמת חרבות ברזל, משפחות חיילי המילואים קורסות תחת הנטל, וזו אינה עוד סיסמה. מלבד הדאגה הבלתי פושרת מחיר משפחתי, נפשי, תעסוקתי וכלכלי לחודשים ארוכים של מילואים. מחיר שנמאס להן להיות המיעוט שמשלם אותו. תבינו שחלק מהמלחמה מתנהלת גם בתוך הבתים שלנו, לא רק שם בשדה הקרב. בסופו של דבר, ילדים של משפחות מילואים הם ילדים במצוקה, כאילו ילדים בטראומה, ילדים שצריכים עזרה. אני חושבת שמה שהכי עוזר זה קודם כל שבאמת אישה במילואים מרגישה שיש לה תמיכה, וחברה שמבינה אותה. הדבר שלי הכי חסר זה אולי איזושהי הוקרה, שפשוט יגידו לנו תודה על כל הדבר הזה. כמובן שהייתי שמחה את יודעת, כל מיני מנגנונים של באמת עזרה בבית, עזרה עם הילדים. כל הזמן מדברים על סדנאות לנשות המילואים, או ימי כיף לילדים, שזה מאוד טוב וזה מחזק, וימי עיבוד לגברים, אבל מישהו שכח שצריך גם לחבר בין מה שהוא מאבד למה שאני מאבדת. אנחנו עדיין כאן, אנחנו עדיין תורמים בשביל כולם. צריך שיהיה מישהו עכשיו שיבוא לעזור כדי שלא יתפרקו פה הבתים, וגם אני צריכה רגע להתפרץ ואין לי כוח ורק קח את הילדים ואני בורחת עכשיו לשבועיים מילואים. ובין לבין את פוגשת את השכנה שאומרת מה זה גם הקוסמטיקאית שלך במילואים? ואפילו לקטר על זה אסור, כי הם מסכנים את החיים שלהם באמת. זה לא שהם סתם נתקעו במשרד עוד שעה כדי לפספס מקלחות.